תושבי מטולה מתמודדים עם תוצאות החלטת משרד הביטחון להוציא את המושבה ממפת העדיפות הלאומית. אביב עזוז, כתבנו, פגש אותם היום. זה ממש שערוריה, זה לא ייתכן, פשוט שכחו מה עבר על מטולה ב-30 שנים האחרונות, אולי 40 שנים האחרונות. כאילו שאין די צרות ליישובי גדר הגבול בפריפריה, כעת אפילו את הרצון להתרחב ולגדול בא עם משרדי הממשלה וגודעים. כנראה שמזמן לא ביקרו ממטולה, לא קראו את הערכות המודיעין של פיקוד צפון והמטכ"ל. היום מטולה היא היישוב המאוים ביותר מבחינת הגדרת פיקוד צפון מכל יישובי קו עימות. 3 חודשים חלפו מאז שמפת אזורי העדיפות הלאומית שונתה, ומטולה ועוד יישובים נוספים לא נמצאים בתוכה. אפילו ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהנחה לפתור את הבעיה, לא הצליח לגרום לפקידי משרד השיכון והאוצר לעבוד. עכשיו תוכנית של 127 יחידות נמצאות באוויר. פקידות ומשרדי ממשלה צריכים להבין, כשראש ממשלה נותן החלטה מעכשיו לעכשיו תוך שבועיים, קודם כל צריך לבצע אותה ואחרי זה לסדר אותה. יש לי 2 בנים, שניהם מחכים להרחבה, לשכונה הזאת במצפה דדו. אז הם ילכו ויבנו ויגורו במודיעין או באיזשהו מקום שם ליד, ליד תל אביב. בצד השני אתם רואים פה תנופת פיתוח כפר קילה, הדייסה, שמאז הנסיגה מלבנון הבתים רק הוכפלו. ואצלנו לצערי הרב ביטול ההטבות של אזור עדיפות לאומית לא מעודד כל כך אנשים לבוא לפה כשמדובר בזוגות צעירים. בשורה התחתונה, כל מתיישב שהיה אמור להגיע למטולה איבד בהחלטת הממשלה כמעט 100,000 שקלים. אנחנו צריכים להביא לפה ולהשאיר בני מקום וזוגות צעירים. זה אחד המקומות הכי יפים שנשארו למטולה מאדמות מנהל, שצריך לבנות אותם מהר ולשחרר את כל החסמים הבירוקרטיים שנמצאים עכשיו ושעוד השנה יעלו על הקרקע. והמצב הזה קיים לא רק במטולה, אלא גם ביישובים נוספים הממוקמים בסמוך לגבול עם לבנון. זה מה שאמר לנו היום ראש המועצה הגליל עליון, אהרון ולנסי, ביחס למצב החדש. אנחנו חוששים שמשרדים ממשלתיים אחרים וגורמים פיננסיים אחרים יאמצו את השיטה, יידבקו מהמחלה הזאת, תסלח לי, ויכול שינוי טוטלי במצבם הכלכלי והמעמד של היישובים שהם כל כך הרבה שנים נמצאים קרוב לגבול.